כמעט ארבעה חודשים חלפו מהדרבי הקודם בו מכבי תל אביב הביסה את הפועל 5-0. הרבה דברים קרו מאז גם במדינה שלנו, והערב הזה שוב אצטדיון בלומפילד מלא בחציו, כי זו המכסה המותרת לקראת הדרבי השני של העונה. הפועל תל אביב כבר הספיקה להחליף מאמן, מכבי תל אביב הספיקה להיכנס למשבר הראשון שלה בעידן רובי קין. נראה מה יקרה בערב הזה כשמכבי תל אביב שומעת שמכבי חיפה נושפת באורפה, והפועל תל אביב בסך הכל רוצה לעצור את הרצף הארוך כל כך של 10 שנים בלי ניצחון מול היריבה העירונית. קדומיה לזכרו של דרור קשטן. ביום שני, והוא בן 79. כדור טוב לזהבי, אף אחד לא שומר עליו. קניקובסקי שם את זה לתורג'מן, ויותר מהר מזה לא יכול להיות. דקה וחצי, והצהובים עולים ליתרון. וואו, איזו פתיחה חלומית למכבי תל אביב. דור תורג'מן. עם החמישי שלו העונה לפסי, מה עושה רוחנה, מוסר את זה, ועכשיו זה אבי ינסה לסיים את הבצורת, מחמיץ, וטורג'מן עם ה-2-0, לא יאומן, כל כך קל. ההגנה של הפועל תל אביב לא קיימת, ולדור טורג'מן כבר יש 2 שערים בדרבי הזה, ואם הפועל לא תתעורר על עצמה, זה ייגמר פה בטראומה שלא ישכחו הרבה שנים. זו העונה של השחקנים הצעירים שפורצים בגדול בהמשך ישיר למה שהם עשו בקיץ המופלא עם הנבחרות הצעירות, והנה 2-1 הגדול של אושבול. הפועל תל אביב היו משחקים טובים העונה, לצד תצוגות רעות מאוד, היו לה גם כמה משחקים טובים. יש פה פוטנציאל אצל הצעירים האלה. והנה עכשיו, הפוטנציאל הזה מביא לה את ה-2-2! אל ים! ארצ'ל, ארצ'ל כובש! 2-2! מטורף! זה לא להאמין מה זה הכדורגל. לפני 5 דקות הפועל תל אביב הייתה בדרך לתבוסה של חמישייה, ושער אחד מחזיר אותה לחיים. המומנטום הוא אדום לגמרי, ליוס. הנה ההזדמנות, הפועל תל אביב רוצה מהפך, וכמעט איינבינדר מביא לה אותו. הצלה טובה של משפטי, יואו! הנה ומיד הפועל תל אביב עושה אותה. הנה זה אבי! והנה המצורת הסתיימה! הפועל תל אביב תעשה עם הכדור הזה, אישם ליוס שהוכשל, נמצא שם, הוא בועט טוב ברגל ימין! איזו עדיפה של משפטי, ביצוע פנטסטי גם של הבועט וגם של השוער. כן, משפטי לקח היום 2 כדורים מצוינים מרחוק, ליוס... צפולסקי, כדור טוב מאוד! יש פה עבירה, טוענים אנשי הפועל תל אביב, זה לא נגמר, רביבו שם הגיע לפני רוחנה, והאירוע הזה מן הסתם ייבדק. משחק מסוכן שלו. אני חושב שהוא גם פוגע לו בראש, בזמן הנגיחה. אני מצפה מעבר לקרוא ללייבה לתקן את ההחלטה שלו. האם אלי חכמו נקרא ללייבה כדי להסתכל באירוע הזה שוב, כי עושה רושם שלו. אין פנדל. מה זה? זה פנדל. זה מה שזה. יש פה חיבוק של ארצ'ל. לא יודע. זה אבי מול זובס. זובס שוער מצוין בפנדלים. בוא נראה את זה אבי.
מפקיע! 4-2! ערן זהבי חוזר ובגדול! פנדל מושלם של ערן זהבי לזובס לא עזר לזנק לפינה הזאת. אני חושב שגם רובי קין צריך לחשוב על חילופים. יש לו היום, בגלל שהוא שינה מערך, יש לו הרבה אופציות על הספסל ברמה ההתקפית לשנות. הנה מביס, מוציא רוחב, רוחנה שם. קנצפולסקי, לידיים של משפטי. השתוללות מאוד מיותרת של לוקאסן שחשב שצ'יבוטה נכנס בו בכוונה וזה היה בלי כוונה. התגובה שלו תעלה לו בצהוב. גופינקל גם פה נענש בחומרה לדעתי, מה הוא עשה שם? יש פה עבירה חמורה מאוד של אושבול. זה יכול להיות גם יותר, זה יכול להיות גם יותר מצהוב. צריך לראות איפה הוא פגע בו. ההגנה של הפועל עוזרת למכבי, רביבו, זהבי לבד, זהבי לא מספיק חזק, זובס לוקח את זה ומונע ממנו שלושה. מכבי תל אביב יכולה להפקיע פה את החמישים, פועל תל אביב מפוזרת לגמרי. הנה דוד זאדה, נותן קטנה ועובר, זה יכול וצריך להיות שלושה של זהבי, וואו! איזו הצלה שם של פסים. מחזה, לא? כן. זינוק ועם החזה. מעבר גדול שם של דוד זאדה. זהבי מניח את הכדור, משחרר בעיטה עוצמתית, בלתי רגילה. בחור אמיץ פסי, ממש בחור אמיץ. אבל מהדרבי הזה הם יקחו רק את הטוב. 4-2 למכבי תל אביב, צמדים של תורג'מן וזהבי, לעומת שוויון זמני של האדומים. רובי קין יכול סוף סוף לנשום לרווחה אחרי תקופה פחות טובה למכבי תל אביב, חוזרת למסלול הניצחונות, והדרבי התל אביבי שוב סיפק לנו את הסחורה.